שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת כי תצא. ופרשת כי תצא מופיע אחד מהיסודות הגדולים והחשובים ביותר לחיינו כיהודים ולחיינו כך כבני אדם בעולם הזה. זה מתאים ומדהים לכל אדם באשר הוא. חייבים להפנים זאת, וכמה שנחזור על כך. לצערנו ובשתנו עדיין יש כאלה שאינם מעכלים זאת, ודווקא בגלל הטעויות הקלות האלה נהרסים בתים רבים בעולם. ושימו לב טוב, פרשת כי תצא פותחת באשת יפת תואר, אדם שראה אישה במלחמה שמצאה חן בעיניו, אישה מנחלת האויב, ואיתה הוא רוצה להתחתן. לאחר מכן מדברת התורה על כך שיהיו אדם שתי נשים, שתי נשים, אחת אהובה ואחת צנועה. לאחר מכן מדברת התורה על בן סורר ומורה. רש"י במקום מביא דברי המדרש, שלא סתם נסמכו שלושת הפרשיות האלה, אלא מי שיישא אשת יפת תואר, סופו לשנותה, וסופו שיהיה לו ממנה בן סורר ומורה. וכאן נשאלת השאלה, אם אתה הקדוש ברוך הוא התרת לחייל במלחמה להתחתן עם אשת האויב, למה אתה מקלל אותו שלאחר מכן ישנא אותה, ולאחר מכן שיהיה לו ממנה בן סורר ומורה? אם זה לא מוצא חן בעיניך הקדוש ברוך הוא, תאמר אסור להתחתן עם אשת יפת תואר. מדוע אתה מתיר להתחתן ולאחר מכן גורם לכך שהאישה הזאת תהיה שנואה על בעלה ושיצא ממנה בן סורר ומורה? התשובה היא, אין כאן כללה. לא מדובר במישהו שהקדוש ברוך הוא מתיר לו משהו ומקלל אותו, אלא להפך. עצה טובה מהקדוש ברוך הוא. אם התנשאת את אשת האויב, הרי שהדבר היחיד שרכש את לבך הוא המראה החיצוני שלה. בטבע העולם כל אדם שרוכש משהו אך ורק בגלל החיצוניות שלו, מיום ליום כאשר הדבר הזה יהיה בחלקו, הוא ימאס בו. זה נכון גם לגבי חתונה ובעיקר לגבי חתונה. אדם שהתחתן עם אישה אך ורק בגלל שהיא מצאה חן בעיניו, ולא משנה במי מדובר, אפילו אם האישה הצנועה והחסודה והצדיקה ביותר בעולם, אם הסיבה לחתונה הייתה המראה החיצוני שלה, הרי שהוא הולך לשנוא אותה. וכל אדם ששונא את אשתו, סופו שיהיה לו ממנה בן סורר ומורה, כי בן לא יכול לעולם ללכת בדרך ישרה כאשר הוא רואה את שני ההורים שלו רבים. זה נכון לגבי כל אחד מאיתנו, זה נכון לגבי כל הבחירות של החיים, וזה נכון בעיקר לגבי חתונה. מתחתנים עם תוכן, לא מתחתנים עם חיצוניות, כי לחיצוניות אין כוח להחזיק מעמד. ברכת שבת שלום וברכה ממנו מכל זה ולחיזוק הימי העולמי האוהב מעריך מוקיר מעריץ ומה לא, וברוכים תהיו.